Aye. לי קוראים אלון אלוש, ואני עובד בתחום ההייטק מעל לעשור. התחלתי את הדרך שלי בעיצוב אתרים, ומשם התקדמתי עד למפתח פול סטק. אני יודע שהמונח הזה לא אומר לכם הרבה, אז אל תיבהלו מזה. אני בטוח שכבר התחלתם לחשוב איך אתם נכנסים לעולם הזה, ובטח התחלתם לחקור את כל הדבר הזה בגוגל או ביוטיוב, או שאתם סתם מבררים בשביל איזה חבר או חברה איך עושים את זה כמו שצריך. אז לפני הכל, יש מספר טלפון על המסך, בכדי לפנות אליי לקבלת שיעורים אונליין מהבית, ללימודים ב� כמו PHP, HTML, JavaScript, GIT ועוד מלא שפות שצריך לדעת ולהשלים לפני שנכנסים אל תוך עולם ההייטק שייתנו לכם יתרון משמעותי לעומת מתמודדים אחרים גם אם שום דבר ממה שאמרתי עד עכשיו לא מובן לכם זה בסדר, אתם יכולים לפנות אליי בטלפון להכוונה וייעוץ אז עולם ההייטק מורכב מהמון חברות שמנסות למכור לנו משהו דרך האינטרנט ואתם רוצים לדעת איך להיכנס לעבוד שם השאלה הראשונה, מה אתם מחפשים ללמוד? ובמה אתם רוצים אחרי זה לעבוד? תכנות, עיצוב, QA, פרודקט יש המון מושגים שונים שאתם צריכים ללמוד ולהבין לפני שאתם בכלל בוחרים את המקצוע שלכם גם אם לא הבנתם אף אחד מהמושגים הללו זה בסדר, יש הרבה מה לחקור אז מציאת עבודה בתחום ההייטק היום מצריכה הבנה בשפות תכנות ותפיסה מאוד מאוד מהירה של מה שקורה סביבכם חברות הייטק רבות לא שסות לגייס כל עובד שקיים, רק בגלל שהוא טוב במה שהוא עושה. ישנם מבחנים רבים בדרך למשרה שאתם מכוונים אליה. לרוב הקבלה של עובד בתחום ההייטק לא מתבססת רק על הידע שלו, היא מתבססת גם על האינטראקציה שיש לו עם האנשים סביבו, איך הוא מתפקד, האם הוא בן אדם שיכול לספוג מידע מהר וללמוד דברים על הדרך, אלה דברים שמאוד חשובים. בכניסה לעולם ההייטק. גם אם אתם ממש טובים במה שאתם עושים, זה לאו דווקא אומר שיקחו אתכם לעבודה בכל מקום. יש הרבה חברות שיעדיפו אישיות. על פני ידע. יש המון סוגים שונים של תפקידים בהייטק. יש כל כך הרבה שאפילו אני, שאני כבר נמצא מעל לעשור בתחום הזה, כל יום אני מגלה תפקיד חדש כי חברות גודלות, טכנולוגיות משתנות ובכך אנשים תמיד ממציאים תפקידים חדשים כדי לתקשר בין מחלקות שונות. אבל יש שלושה תפקידים מיוחדים שתמיד יהיה להם ביקוש של עבודה. מתכנת פרונט-אנד, מתכנת בק-אנד ומעצב אתרים. אז מעצב אתרים או מעצב גרפי אחראי בעיקר על ביצוע הגרפיקה של האתרים שאנחנו גולשים בהם. הם בעיקר מקבלים הוראות מהפרודקט שאומר להם איך לעצב את האתר, או איך הם חושבים שהאתר עצמו צריך להיראות, הכפתורים, הצבעים והקופסאות שיש לנו לרוחב כל האתר. מתכנת פרונטנד אחראי בעיקר לקחת את העיצוב ולפרק אותו ל-HTML, CSS ו-JavaScript. כלומר, לקחת את הוויז'ואל של התמונה שהמעצב בנה ולפרק אותה ולתרגם אותה לסוג של דף אינטרנט. באמצעות מתכנת הפרונטנד נוכל להפוך משהו שהוא סטטי של תמונה למשהו שהוא בעצם אינטראקטיבי שהגולש יכול לבוא וללחוץ על דברים. מתכנת backend אחראי בעיקר על המוח של האתר או של האפליקציה. לדוגמה, האם הפרטים שהקשתם עכשיו בלהיכנס לאיזה סוג של אתר אינטרנט הם נכונים או לא נכונים? אלה פעולות שאנחנו לא נראה אותם כגולשים, אלא הפעולות האלה מבוצעות בעצם מאחורי הקלעים, בשביל זה אנחנו צריכים את המתכנת Backend. אז בכללי יש לנו בהייטק שלושה פלטפורמות עיקריות, יש לנו אפליקציות למכשירים ניידים, יש לנו אפליקציות רשת ויש לנו אתרי אינטרנט שהם סטטיים ותדמיתיים. אפליקציות רשת הם לדוגמה אתרים שאפשר להתחבר אליהם ולעשות העברות של כספים או להעלות תמונות או לשתף אנשים בדברים מסוימים או לדבר איתם אפילו בצ'אט הם אתרים אינטראקטיביים שמצריכים גם מתכנת backend, גם fronted וגם מעצב אתרים השפות backend שמשתמשים בדרך כלל כדי לפתח אתרים כאלה הם רובי, PHP, Python ולא חסר עוד שפות שונות ומגוונות שאפשר לכתוב איתם את המוח של האפליקציות האלה פייסבוק לדוגמה הוא סוג של אפליקציית רשת. אתרים פשוטים ללא המוח הזה שדיברתי קודם של ה-Backend, הם אתרים שנכתבים ב-CSS, HTML ו-JavaScript. הם אתרים מאוד פשוטים שנועדו סך הכל לתת מידע. אין הרבה אתרים כאלה שכבר קיימים היום, אבל עדיין צריך להשתמש בשפות האלה בכל מיני וריאציות שונות בכדי להתחיל לכתוב אתרים שהם סטטיים. צריך סך הכל מאבד תמלילים או עורך קוד מסוים ויש המון כאלה בחינם אם אתם בעניין של ללמוד איך לתכנת אפליקציות יש לכם שני אפשרויות או מערכת הפעלה של אנדרואיד של גוגל או מערכת הפעלה iOS של אפל בכדי לכתוב אפליקציות ל-iOS של אפל אנחנו צריכים Macbook את התוכנה Xcode ולדעת את השפות Objective-C או Swift בכדי לכתוב אפליקציות לאנדרואיד אנחנו צריכים להשתמש בתוכנה שנקראת Eclipse, ובשפת התכנות ג'אווה. בכל אחד מהתחומים הללו תוכלו למצוא עבודה אם זה כמעצב או מתכנת פרונט-אנד או כמתכנת בק-אנד. בשוק של היום לא חסר מתכנתים, אבל מה שכן חסר זה מתכנתים ומתכנתות טובים וטובות ובכדי להיות כאלה טובים צריך באמת לדעת מה עושים ואיך לומדים לעשות את זה הכי נכון בכדי שכל רעיון עבודה שלכם יהיה רעיון עם האחוז קבלה הכי הכי גבוה שיש. אז אם אתם רוצים ללמוד לתכנת מהבית אפשר לפנות אליי בטלפון שרשום על המסך כרגע תוכלו ללמוד בכיף שלכם ובנוחות שלכם לתכנת ולהבין את עולם ההייטק בצורה יותר ברורה גם אם אתם אנשים שעובדים עד שעה מאוחרת הכל אפשרי תמיד אפשר ללמוד דרך הבית זה הדבר הכי נכון וזה המחר אז זה היה השיעור הראשון שלי אליכם מקווה שאהבתם אם כן תירשמו לערוץ שלי ונדבר ונתראה בהמשך יאללה ביי